את לקחת, וזה הצידה. אני רוצה להישאר בטווח קרוב אליו. אני חוזר, מצבועות לתוך הענק, ונכנס למרפק, עם התקדמות אליו. כאן נקרא נצא לבדל. אני חושב כאן כבר. אם הוא מתנגד לי, חוזר אחורה, אני חוזר לדברת המרכז אליו. עכשיו אני עובד עם הברך ההפוכה. אני עובד עם שמאל המסכה.